איזה כיף, אתם מצטרפים אלינו לעוד תוכנית של האימות. אנחנו כאן בגן הורדים בירושלים עם שלושה אימותים באמת מעניינים בנושאים מגוונים. האימות הראשון שלנו להיום יעסוק בסוגיה שמה אני אגיד לכם, עולה ושווה כל המגזרים, כל המגדרים, ייצוג שוויוני בתקשורת. האם בתקשורת יש ייצוג מספק לנשים, לבני העדה האתיופית, לחרדים וכולי, או שצריך להשאיר את זה מה שנקרא לכוחות השוק לעשות את שלהם. נמצאים איתנו שני אורחים שבאמת מתעסקים בנושא הזה באופן יומיומי, כל אחד בדרכו שלו, וידברו איתנו קצת על דעתם בנושא. שלום לך איילת. שלום וברכה, שי. שלום, בואי תספרי טיפה על עצמך, במה את עוסקת. אני עורכת דין, סגנית יור נעמת, ארצית, וגם יושבת ראש הפורום לשוויון מגדרי בלשכת עורכי הדין. זאת אומרת, שוויון מגדרי, עוסקת בתחום, קרוב אלייך. המון שנים, כן. חשוב וקרוב לליבי. אז מיד אנחנו ניתן לך להגיד את דברך. דוד, מה שלומך? בסדר גמור, ברוך השם. בוא תספר טיפה גם אתה על עצמך, על הצופים. דוד רוזנטל, יועץ תקשורת. אני גם כותב פובלציסטיקה על נושא של כלכלה וחברה, דת ומדינה. במגוון כלי תקשורת, אם זה בעיתונות הכלכלית, גם בעיתונות החרדית, מופיע מעת לעת גם אצלכם בערוץ 20, ושמח גם להיות איתכם כאן. הבנתי, אנחנו שמחים כמובן לארח אותך. אז גם אתה כאמור מייצג פה איזשהו מגזר, אז אנחנו... אני מייצג את עצמי. אתה מייצג את עצמך, זה תמיד חשוב. אז חברים, האם צריך לחייב ייצוג שוויוני בתקשורת? ואתם בבית כמובן, אנחנו רוצים לשמוע גם מה דעתכם. תיכנסו לאתר, תיכנסו לאפליקציה. תגיבו לנו ברשתות החברתיות, אנחנו רוצים לשמוע מה יש לכם לומר בנושא, זה הכי חשוב לנו. איילת, בואי נתחיל איתך, 90 שניות ראשונות לפנות לצופים בבית ולהביע את עמדתך. טוב, אז עצם קיומו של הפאנל הזה, האם בכלל צריך שיהיה ייצוג הולם או צריך לתת לשוק לעשות את שלו? סקר של העם, לשכת העיתונות הממשלתית, משנת 2019, הנתונים הם כאלה, 54% מהעיתונאים בישראל חושבים שהתקשורת היא שוביניסטית, לא פחות ולא יותר. 67% טוענים שיש אי שוויון בזמן מסך של עיתונאיות לעומת עיתונאים. זה מפני התקשורת, כן? אז זה כבר אומר לנו משהו, מה התקשורת חושבת על עצמה. כל מהדורות החדשות אמנם, פרט לערוץ 20, המגישות של החדשות הן נשים, כן? אבל פאנלים, פרשנים, פרשניות, מהדורות חדשות בשישי בערב, שזה רייטינג גבוה, נהדרות משם נשים, או ממש מופיעות במינימום זמן. אז השאלה הזאת, האם צריך ייצוג הולם, או האם צריך לתת לשוק לעשות את שלו? בוודאי שלא. צריך פה התערבות, צריך שינוי מצב. גם מבחינת מרואיינים, מרואיינות, המצב הוא לא יותר טוב. כן? גם מבחינת מרואיינים גברים, 76% נמנים על צד המרואיינים, 24% רק זה נשים. כן? כמובן שבעניין של מגזרים זה עוד יותר גרוע. 2.4 רק חרדים. 1.3 ערבים. 0.3 אתיופים. תודה לך, איילת, על זמנך. מיד נשוב אלייך, אל תדאגי. דוד, אותו הדבר, 90 שניות ראשונות לצופים בבית, בבקשה. כן, אני חושב שנכון נהיה לתת לכוחות השוק לעשות את שלהם. כלומר, התקשורת הרי הולכת ונכנעת או מתמכרת לצרכניה. מה שהצרכנים רוצים, זה מה שהם מקבלים. ואם זה מה שהם רוצים, כנראה זה מה שטוב. עכשיו, למה לא צריך להתערב בזה? למה אני חושב שאיך שזה הולך, גם אם יש אי שוויון, ונכון שיש אי שוויון, בהרבה תחומים, לא נכון יהיה להתערב בזה באופן מלאכותי. קודם כל, התקשורת היא לא שוויונית לא רק בעניין המגדרי, אלא גם בעניין המגזרי. ואני אלך דווקא למגזר, לדוגמה, יוצאי רוסיה. כמה עיתונאים רוסים אתם רואים בכלל על המסך? מעטים מאוד, בודדים, אבל זה לא מפריע לאף אחד. אף אחד לא מדבר על זה. ולכן גם אין צורך מלאכותי לבוא ולשים יוצאי ברית המועצות על המסך. זה מלאכותי מדי, אין צורך בזה. הצרכנים לא מבקשים את זה, וגם יוצאי ברית המועצות לא מרגישים מקופחים עם זה. אגב, גם אני אחד מהם. מה שכן חשוב זה שהייצוג בתקשורת הוא יהיה נכון מהותית. חשוב לי שאנשים ייצגו את דעותיי בתקשורת, ולא אכפת לי מה צבעם, מינם, גזעם וכו'.
כן חשוב לי שאנשים, שהתקשורת תיתן קולות שקולים לכל מגוון או לכל קשת הדעות בעם, ולא משנה מי הם האנשים שאומרים את הדעות האלה, האם זאת אישה או האם זה גבר, האם זה אדם, האם זה ערבי או חרדי. אם אני מחפש להביע לדוגמה, לשמוע דעות ימניות בתקשורת, יש את זה פחות. יש, לא משנה, ולא משנה מי הם האנשים שאומרים את הדעות, ולא רב מסורתית. תודה רבה לך, דוד, אל תדאג, מיד אנחנו ניתן לך להמשיך את דבריך בבית. מה אתם חושבים? צריך לייצג באופן שוויוני, באופן מלאכותי, או לתת לכוחות השוק לעבוד. אנחנו רואים את התגובות שלכם, תמשיכו, זה הכי מעניין אותנו. איילת, אני חוזר אלייך, את שומעת מה דוד אומר, ואני גם רוצה לשאול אותך, אולי באמת ניתן מה שנקרא, לא הייתי אומר אולי אפילו כוחות השוק, אלא פשוט להביא אנשים עם מגוון דעות, נגיד את זה ככה. למה עכשיו להתחיל לספור ראשים, כמה נשים, כמה גברים, כמה בני מגזר חרדי, ערבי וכו'. שי, בוא, קודם כל שמעתי קצת דברים שנשמעים לי מקוממים. אני תכף אתייחס אליהם באימות, okay, בזמן תרגישי, החופשי. תרגישי חופשי. אבל אנחנו... קודם כל אני רוצה לדבר על הדברים. אי אפשר להגיד מצד אחד, צריך לתת מגוון דעות ולשמוע מגוון דעות, אבל כל הזמן שיהיה כל אחד. זה לא משנה אם אנחנו מדברים על כל מגדרי אחד, או כל מגזרי אחד, או כל של חברה ערבית אחד. אם אנחנו רוצים שיהיה פה מגוון של קולות, אז אנחנו צריכים לתת לזה ביטוי. ואם זה לא קורה מעצמו, אז מישהו צריך לעשות את זה. עכשיו, יש מגוון של חוקים וחקיקה בנושא של ייצוג הולם. מה קורה? הם לא עובדים. רגולטור מה תפקידו? לדאוג שהחוקים יעבדו. ואם לא, זה גם אינטרס של התקשורת בסך הכל, זה לא רק חקיקה. לתקשורת יש אינטרס ויושר עיתונאי שהיא מביאה את הקולות של מגוון הנציגים באוכלוסייה או של מגוון האוכלוסייה שלה. הרי לא ייתכן מצב כזה שמוצרים תמונה מעוותת לאוכלוסייה, שזה רק מה שיש. או אם אני רוצה לתמרץ נערות, ילדות, נשים, להצטרף לעשייה הפוליטית, לפעילות, לעשייה הציבורית, לתרומה לחברה, איך אני עושה את זה אם אני נותנת להם דוגמה שיש מרועיינת אחת פעם ב, או פאנל שכולו גברי בלי אישה אחת? אמרתי אותך, חיילת, אז מיד אני אשוב אלייך, אל תדאגי. דוד, לפני שאני אשאל אותך מה דעתך על מה שאומרת פה הילד, ואז אני אתן לכם גם להמשיך, אני רוצה לשאול אותך, התחלת אולי טיפה לדבר על זה, אתה עצמך עוסק בתקשורת, אתה מרגיש שאין למגזר שלך בתור אדם חרדי ייצוג מספק, ואתה מרגיש נפגע, אתה מרגיש שהציבור שלך נפגע? תראה, זו שאלה מעניינת. כשאתה אומר המגזר שלי, לאיזה מגזר אתה מתכוון? זה יכול להיות יוצא ברית המועצות, כמו שאמרתי מקודם, וזה יכול להיות חרדים. התשובה היא לא. אני לא מרגיש נפגע, ואני לא חושב שחסר. כשמחפשים מרועיין חרדי, הרבה פעמים יש הרבה פעמים את הדוברים הקבועים, יש דוברים טובים יותר, יש דוברים טובים פחות. אגב, יש בעיה במגזר החרדי שהרבה חרדים לא רוצים להתראיין. אגב, אותה בעיה גם עם נשים. הרבה פאנלים, אני יודע, וזה כיועץ תקשורת, אני יכול לומר, הרבה כלי תקשורת, בהרבה תוכניות, רוצים מאוד לשלב נשים, ונשים לא מגיעות. קשה להביא נשים. גברים מתנדבים להגיע בהמוניהם, נשים הרבה יותר קשה להגיע. אז אני חושב, כל מי שרוצה לקדם את הייצוגיות, אם זה של הצבע שלו, של המגדר שלו, של המגזר שלו, הוא צריך לדאוג קודם כל שהמרועיינים עצמם, שבני אותו, בני אותה דעה או בני אותו שבט, שהם עצמם ירצו להתראיין יותר ויותר, ולא להטיל את האשם על כלי התקשורת שהם מצידם משתוקקים לראיין כמה שיותר אנשים מכמה שיותר צבעים. עבדתי אותך דוד, ואני רואה ששניכם, יש לכם הרבה מה לומר, במיוחד הילד, עוד שנייה את מתפוצצת כאן. כן. אז אני אתן לכם עכשיו כמה דקות לבוא, לדבר כמו שצריך, כמובן לשמור על תרבות דיון, ואתם בבית. תגיבו, תכתבו, אנחנו לא רוצים להישאר בחלל ריק, רוצים לשמוע מה אתם אומרים. כנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, אנחנו תמיד רואים ושומעים מה שיש לכם לומר. אז רבותיי, הבמה שלכם, בבקשה. תודה רבה. קודם כל שמעתי את הדברים שלך, ואני רוצה להתייחס אליהם לדוגמה של התקשורת רוצה, אבל נשים לא מגיעות. מאיפה זה בא? יש כל כך הרבה נשים מוכשרות בכל כך הרבה תחומים. מאיפה זה בא שעיתונות רוצה, עיתונאי רוצה? חסרים מאגרים של נשים מומחיות בתחומים שונים? אני אומר את זה מהשטח, כיועץ תקשורת, ואני יודע שכלי התקשורת... אני לא יודעת איזה שטח אתה מכיר. לא חסר בשום מגזר, לא במגזר הערבי, לא במגזר החרדי, לא במגזר האתיופי ולא הרוסי, לא חסר נציגות של נשים. חשוב לי כאן להעביר נקודה מאוד חשובה ומעניינת. יש הרבה פעמים מופנות כלפי כלי התקשורת טענות ומענות על כך שהפאנלים שם לא שוויוניים, לא מייצגים, ובסוף מי שחוטף... באמת זה מה שקורה.
נכון, ובסוף מי שחוטף על הראש זה לא כלי התקשורת, אלא אותם תחקירנים ותחקירניות שיושבים שם בחדר מאחורה, שהם לא הצליחו להביא מספיק אנשים. אנחנו לא עוסקים עכשיו במי אשם. רגע, וזה למה, וזה למה. אנחנו בתוצר הסופי רוצים חברה יותר טובה ושוויונית. תני לי רק להשלים דבר. אני בעד חברה ששוויונית זה מצוין, אבל מי שרוצה שוויון צריך לעבוד למען השוויון שלו. אם לדוגמה אני רוצה שיהיה יותר חרדים בכלי התקשורת, אני צריך לדרבן חרדים ללכת ולהתראיין יותר. לא חוסמים אותם. חשוב לזכור, בתקשורת אין אפליה ממוסדת. אין כלי תקשורת שהחליט, אני רוצה להגביל את כמות האנשים אצלנו. בחברה יש אפליה ממוסדת. או כלי תקשורת שהחליט, אנחנו רוצים להגביל את כמות הרוסים אצלנו. לא מגבילים. זה לא התחום היחידי שחוק ייצוג הולם לנשים, כבר משנת 1951 קיים. אין ייצוג הולם, לא בדירקטוריונים, לא בהנהלות, לא מנכ"ליות של חברות ממשלתיות. מי הם האנשים? למה? מי הם הגופים למה? שרוצים להיות עבריינים? למה? חסרות נשים שיכולות לעמוד בקריטריונים? תראי, כל פאנל טלוויזיוני... אנחנו לא מדברים על עבריינים. אתה מדבר כשאתה אומר השוק יעשה את שלו והחברה תעשה את שלה, זה לא קורה. תראי, צריך לתקן נזכור, חברה, צריך לשפר חברה, צריך שיהיה מי שיעשה ויחנך חברה להיות שוויונית יותר. זה פטרוניסטי, זה מתנשא. הרבה יותר קל שהרוב... זה פטרוניסטי, זה מתנשא. אני לא רוצה לחנך אנשים אחרים. לא, שכל אחד יעשה את בחירותיו. אתה לא רוצה לחנך את החברה שתהיה חברה יותר טובה ושוויונית? לא. בוודאי שכן, אתה מחנך את הילדים שלך להיות ערכיים, את ילדיי ולא את ילדיהם של אחרים. מחנך רק את עצמי ולא אנשים אחרים. אני יכול להטיף לדבר, אני יכול לכתוב בדבר, אני יכול להביע את דעותיי. בשום אופן אינני רוצה להיות פטרנליסט כלפי אנשים אחרים. זה לא פטרנליסטיות, בזה שאני רוצה שהחברה תיתן לי שוויון הזדמנויות כאישה, או כדתייה, או כחרדית, או כערבייה. בזה שאני רוצה את השוויון הזדמנויות בדיוק כמו שלך יש, אז בזה אני פטרנליסטית, בזה אני מחנך, אני כן רוצה לחנך פה. אני רוצה לחנך שיהיה פה שוויון. זה אינטרס שלי, שלך, של הבנות שלך וגם של זוגתך. תני לי את האפשרות להשיב. לאנשים שונים יש העדפות שונות. ככה זה. ושוב אני חוזר לדוגמת הרוסים, יש תת ייצוג מוחלט של רוסים במקרה בתקשורת. במקרה של רוסים יש להם רגע, ערוץ רוסי, בסדר. מי שיותר מקופחים, רגע, אגב, יש תת ייצוג של רוסים, גם בתחום עריכת הדין, לדוגמה. ויש עודף של ייצוג של רוסים, בתחום ההייטק למשל, אגב, גם בתחום האבטחה. האם למישהו זה מפריע? האם למישהו זה אכפת? למה אף אחד לא בא ומנסה לקדם רוסים באופן שוויוני, בכל פאנל ובכל מקום? קודם כל כן, כשאני מדברת על שוויון גם מגזרי, רגע, אז צריך להגביל את כמות הרוסים בחברות הייטק, כדי לתת אפשרות לשוויונית לבני מגזרים אחרים? אבל בוא אני אתן לך דוגמה. האם צריך להגביל את כמות הרוסים במועדוני שחמט, כדי לתת יותר אפשרות לבני מגזרים אחרים להיות שם? אני חושבת שאתה מפספס את הנקודה. כלפי החלטות של אנשים נקודה. יש הבדל בין פטרנליסטיות לבין זה שאתה שואף להיות חברה יותר טובה, חברה ערכית, חברה שווה וחברה טובה. כל אחד רואה את החברה באופן אחר. בזה שאני מקופחת או אתה מקופח, אתה לא יכול להגיד, אני לא רוצה להיות פטרנליסטי ולכן מבחינתי תישאר מקופח. קודם כל, אתה לא רוצה לקפח אף אחד. אינני מקופח. אני כן טוען שיש הרבה תת ייצוג וזה לא בגלל קיפוח של מישהו. הרי המצב, אנחנו לא יכולים להגיד... אף אחד לא מקפח אותי על כך. המצב משתפר עם הזמן. לא, המצב משתפר. אתה יודע שפעם לנשים לא הייתה זכות הצבעה, נכון? אין בעיה. בארצות הברית זכות הצבעה לנשים ניתנה רק בשנות ה-60. רגע, אז בארץ, אז גם לא לנשים... אז לא רצית שזה יישאר ככה והשוק יעשה את שלו. יש הבדל חד וחריף בין איסור בחוק למישהו לקיים, לעסוק במשהו או להצביע, לבין רצון חופשי של אנשים ללכת ולעסוק בתחום אחר ולא בתחום הזה. כאשר... לדוגמה, חרדים בוחרים לעסוק בתחום מסוים ולא ללכת... אבל שוויון הזדמנויות. באיזה כלי תקשורת מגבילים את כמות אנשים? האם יש חוק שאוסר את כמות אנשים? אם אתה רואה שיש 24% מרועיינות לעומת 76%, אז לא נראה לך שיש פה משהו שצריך לתקן? אלה בחירות של אנשים. זה לא בחירות באותה עמידה. זה לא בחירות של אנשים, זה לא בחירה שלי. שנייה, זה דיון מאוד צוער, אפשר לנהל אותו במשך שעה, לצערי. זמננו כמעט תם, אני אפנה לכל אחד מכם שאלה אחרונה, ואז אני אתן לכם גם לסכם את עצמכם. דוד, אני רוצה לפנות אליך ראשון, גם יחסית בקצרה, אבל האם לדעתך באמת נכון לסמוך על כוחות השוק? אולי הם נצלנים, אולי יש פה באמת, אולי אתה לא יכול לסמוך עליהם, זאת אומרת, אולי באמת אנחנו צריכים לתת, כמו שהילד פה אומרת, שוויון הזדמנויות במובן כזה שאנחנו...
דוחפים אותם... שאלה מצוינת. תראה, כוחות השוק אף פעם לא מבינים למצב המתוקן ביותר, באופן המיידי ביותר ובכל עת, בכל מצב. הרבה פעמים נוצרים כשלים שהשוק לא משקף נכונה את האוכלוסייה או את המצב או את התנאים האופטימליים. אבל כל ניסיון מלאכותי לבוא ולהתערב בכוחות השוק, תמיד הוא מייצר בעיות גדולות פי כמה וכמה מאותן בעיות שהוא בא לפתור. כל הניסיונות לבוא ולהנדס את החברה, שזה באופן, שזה פטרנליזם מוחלט, ולבוא ולקבוע לחברה כולה איך היא צריכה להתנהג, איך היא צריכה להיראות, איך היא צריכה לבצע דברים, בשעה שאנשים יש להם את העדפות החופשיות שלהם, לפעמים מרצון, לפעמים פחות מרצון, אבל בסוף כל ניסיון לבוא ולחנך חברה בכוח הזרוע של הממשלה, נגמר בבעיות גדולות פי כמה מהבעיות שניסינו לפתור. תודה דוד, אנחנו מיד ניתן לך גם לסכם את דבריך. הילד, גם שאלה אחת אחרונה, אני רוצה לשאול אותך, את לא חושבת שאם אנחנו נחייב בחוק מגזרים ומגדרים מסוימים, אנחנו בעצם נפגע ביכולת של הטובים ביותר להצליח ולהגיע? זאת אומרת, כוחות השוק אמנם לכאורה אפשר לומר שהם לא תמיד הכי שוויוניים, אבל הם כן מאפשרים, זאת אומרת, כל מעסיק, אני מניח, ירצה את הטובים ביותר שיבואו, נתן פה את הדוגמה דוד של מועדון שחמט למשל. אז למה לתת באופן מלאכותי ייצוג שלא בהכרח מועדון השחמט נותן את הטובים ביותר אליו? קודם כל, יש חקיקה. יש חקיקה קיימת. כן, אני מדבר ברמה הערכית. לא, צריך רק ליישם אותה. וברמה העקרונית, אפילו ראש הממשלה נתניהו, שהוא תומך גדול של די-רגוליישן, מה שנקרא, כמה שפחות רגולציה, עדיין לא חושב שצריכה להיות אפס רגולציה. וצריך את הרגולציה וצריך את הפיקוח, כי השוק לא עושה את שלו. מה שמבקש פה חברי דוד, זה התקוממתי, כי בעצם מבקש, אם יש תמונה מעוותת בתקשורת, נמשיך להנציח אותה, שתהיה תמונה מעוותת. אין מספיק נציגות נשים, אין מספיק ייצוג נשי בתקשורת, לא של עיתונאיות או פרשניות או חברות פאנלים עיתונאיות, ולא של מרועיינות. 6% נשים מרועיינות בנושא של ממשל ופוליטיקה. נראה לכם הגיוני במתינה מתוקנת דמוקרטית בשנת 2020? אמרתי אותך הילד. ככה, איך נתמרץ יותר נשים להיות חברות כנסת? נדע, ועם האמירה הזו אני רוצה לתת לך להמשיך. 30 שניות אחרונות בהחלט לסכם את עצמך אל הצופים בבית, בבקשה. אוקיי, אז אני חוזרת על הדברים, וכמובן שצריך להיות פה פיקוח, צריך להיות פה שינוי, צריך להיות יישום של חקיקה לייצוג שוויוני, גם של נשות תקשורת, גם של אישה שתהיה, אתה יודע מה, בוא נתחיל אפילו מפה, בכל עימות שיהיה גבר ואישה. נתחיל את השוויון מפה, מהבית. אנחנו ניתן מגוון, כן, או שתי נשים, זה גם בסדר. ננסה לשנות את המצב הפוך. חייב להיות פה פיקוח וחייב להיות שוויון. תודה, ילד, תודה, ילד, באמת זמננו תם, אני מתנצל. דוד, גם אתה, 30 שניות אחרונות בהחלט לסכם את עצמך מול הצופים. אוקיי. לאנשים שונים יש העדפות שונות ובחירות שונות. אני לא רוצה להתערב בהחלטותיהם של אנשים אחרים, ובטח לא לכפות עליהם דברים שהם מבחירתם לא הלכו ורצו לעשות. דמותה של החברה ומראה פניה של החברה זה דבר שכל אחד צריך לקחת את האחריות לעצמו. מי שרוצה שינוי, שהוא עצמו יהיה השינוי. לבוא ולדרוש להכיל שינוי בכוח הזרוע של הממשלה על אנשים אחרים, זה פטרנליסטי, זה שובר הרבה מאוד מזכויות הפרט של האנשים, וזה בסוף לא מביא תוצאה. תודה רבה לך דוד, תודה לך הילד שוב שהייתם כאן, דיון סופר חשוב, ואנחנו כמובן רוצים לשמוע מה אתם אומרים בבית, אז תמשיכו לכתוב לנו מה דעתכם על התקשורת ועל הייצוג בתקשורת, אנחנו תמיד מקשיבים. אז סיימנו את העימות הראשון להיום, כאן בגן הוורדים בירושלים, מיד נשוב אליכם עם דיון עם ניחוח אמריקאי. נשק, האם לחייב רישיון נשק או לתת לאנשים להסתובב עם נשק כאוות נפשם? מיד נשוב אליכם. שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו לעימות השני בתוכנית העימות. אנחנו כאמור בגן הוורדים בירושלים, והסוגיה השנייה שלנו להיום, כמו שאמרתי קודם, קצת ניחוח אמריקאי, האם לאפשר לאזרחים ישראלים לשאת נשק ללא רישיון, כמו שהולך בארצות הברית? נמצאים איתנו גם ארתור וגם רז שינסו להביע את דעתם ולשכנע אתכם בבית. מי צודק, אתם כאמור מוזמנים להיכנס לאתר ולאפליקציה, להצביע, להשפיע וגם לכתוב לנו תגובות. בוא נכיר אותם. רז, מה שומך? בסדר גמור, מה קורה? בסדר, בוא תספר טיפה לצופים, מאיפה אתה מגיע אלינו? רז אובר, בן 25, מחולון. יש לי תואר ראשון באוניברסיטת תל אביב ביחסים בינלאומיים וממשל. הייתי יושב ראש התא של יש עתיד, ואחרי זה כחול לבן. הייתה לי תוכנית שגם עוסקת ככה בענייני דיומה ברדיו החברתי, והיום אני בעולם הפיננסים, ייעוץ השקעות.
נהדר, אז אנחנו שמחים שבאת, מיד ניתן לך לפתוח את דבריך. ארתור, מה שלומך? בסדר, מה שלומך? בסדר, בוא תספר טיפה גם אתה לצופים, איפה אתה? אני ארתור גלעד, בן 33, מהנדס בקרה ואוטומציה ואבא לילדה אחת. הכי חשוב. הכי חשוב. אוקיי, אז חברים, כל אחד מכם יהיה לו זמן עכשיו לפתוח את דבריו. רז, אנחנו נתחיל איתך, 90 שניות ראשונות לצופים בבית. מה עמדתך בנוגע לסוגיית הנשק? כמה שירים אפשר לכתוב על אמריקה? כמה אנחנו הישראלים אוהבים את אמריקה ובצדק. כשאנחנו נשאלים איך היה בריזורט המפנק באירופה, אנחנו עונים אמריקה. תמיד רצינו להיות אמריקה, אנחנו חולקים ערכים דומים, סיפור דומה. אך מתחת לרצון הזה מסתתרת לעתים פרובינציאליות משוות. אמריקה היא לא המרצפות מזהב שעליהן חלמו אבותינו בשטייטל. ובכן צופי ערוץ 20 היקרים, בתור עם ריבוני עם מדינה עצמאית, עלינו להיות מסוגלים גם לבקר את אמריקה. אמריקה היא גם גזענות, אלימות משטרתית ויותר מכל בירת הרצח של העולם. לפי ה-FBI בשנה נרצחים בעולם 250 אלף איש מתקריות נשק. חצי מהם בארצות הברית. המשותף בכל 250 אלף תקריות הנשק האלו, ניחשתם נכון, זה הנשק. כמעט בכל השנים שנבדקו היו יותר הרוגים מתקריות נשק מאשר במלחמות ובטרור. הפשעים הביזרים שאנחנו רואים בסדרות טלוויזיה ואומרים תודה לאל שהן לא קורות בישראל, מה משותף לכולם? שוב ניחשתם, הנשק. מבקר המדינה קבע, ואני מצטט, הזמינות של אמצעי לחימה בחברה הערבית מביאה לגידול במספר אירועי האלימות החמורה כמו רצח והריגה. ומאיפה מגיע כל הנשק הזה? השר לביטחון פנים עד לא מזמן ארדן טען כי 70% מהנשקים בכפרים ערביים מגיעים מזליגות מצהל. אנחנו באמת רוצים להגביר את זה? אל לנו לייבא לישראל בעיה רק משום שהיא אמריקאית. לפעמים עדיף פשוט להישאר ישראל. אוקיי, באמת רז, הבאת פה אחלה של נאום, אנחנו מיד ניפס, אנחנו ניתן לך מיד כמה שאלות, גם להעמיק בדברים. ארתור, אותו הדבר, 90 שניות ראשונות להביע את עמדתך, בבקשה. אוקיי, אז בעיניי זה הזוי שכשהייתי בן 18 חמום מוח, מדינת ישראל דאגה לתת לי רובה סער, מטול רימונים, מרגמה 60 אינץ' ומקלר, שזה נשק שיורה באוטומט רימונים, אבל עכשיו אני לא יכול להוציא אפילו רישיון לאקדח של 9 מילימטר. עכשיו, מה שיותר הזוי שבארץ יש מחבלים. ואנשים עצרו, בגלל המחסור בכלי נשק, אנשים עצרו מחבלים עם נונצ'קות וגיטרות וידיים חשופות. הבנתי אותך, קצר וקולע, יפה, כן. אהבתי. אז חברים, קצת שאלות, ואחרי זה ניתן לכם גם, כמו שאנחנו עושים תמיד, לתת לכם קצת לדבר ביניכם, בלי הפרעה שלי. רז, יש אמנם בעייתיות כמובן לתת נשק לאנשים עם הרקע הלא נכון, נקרא לזה ככה, אבל תשמע, כמו שאמר פה ארתור, אנחנו מדינה מוכת טרור, אולי אם אתה תיתן פה, תאפשר לאזרחים לשאת נשק, הם יוכלו להתגונן כמו שצריך מפני מחבלים וטרוריסטים. אוקיי, אני לא חושב שפותרים בעיה בכך שיוצרים בעיה אחרת. בוא נדבר גם על המצב הקיים. היום מי שמשתחרר מיחידה מיוחדת, או מי שמשתחרר בדרגת צהל, מחזיק בנשק. אני לא חושב שאנחנו יכולים להגביר את כמות הנשק ולקוות שזה יישאר אטום. כמובן שיהיו זליגות, כמו שהמילים של השר ארדן על החברה הערבית, אנחנו רואים כל יום, יש הרוגים בחברה הערבית, מאיפה הנשקים האלה? זולגים מצהל. אבל אתה יודע, אני רוצה לתת לך, סליחה שאני מתפרץ, את הטיעון האמריקאי, הם אומרים, העבריינים גם ככה משיגים נשק. האנשים הרעים, העבריינים גם ככה ימצאו מאיפה להשיג נשק, אז למה שלא תאפשר גם לגוד גייז, לחברה הטובים, תתן להם לשאת נשק גם, והם יוכלו להתגונן. אין ספק שמי שירצה לרצוח, יוכל להשיג נשק. יכול גם לעשות את זה עם אלה או עם נונצ'קה. אבל האם אנחנו צריכים להקל עליו את התהליך הזה למציאת אקדח? אני חושב שממש לא. הבנתי אותך רז, מיד ניתן לכם כאמור לדבר. ארתור, מה אתה אומר על מה שרז אומר? הוא אומר שזה סכנת נפשות. אתה תיתן פה לאנשים להחזיק נשק, הם התחילו, אתה תגביר פה את הפשיעה, רצח, שוד. אוקיי, כמו שהוא ציין, רוב הנשק נגנב מצהל. ב-2018 המשרד לביטחון פנים ערך מחקר מקיף על נושא נשיאת נשק בקרב אזרחים, ושם גילו שעבריינים כמעט ולא גונבים נשק מאזרחים פרטיים, אלא מכוחות הביטחון. עכשיו, אני לא יודעת, את הטיעון הזה אפשר לסובב לעניין של לקחת הנשק מכוחות הביטחון. זה הדרך היחידה לסובב אותו. אתה נושא נשק בעצמך ביום? לא. הבנתי, ואם הייתה ניתנה לך אפשרות ללא רישיון, היית מאמץ את זה? מאז הרפורמה של 2016 יש לי אפשרות. אבל המחקר הזה גילה שהרפורמה הזאת בעצם, המחקר מ-2018 גילה שהרפורמה של 2016 לא הגדילה בצורה משמעותית. שעושה לקצינים ולא לוחמים, למי שלא מכיר. כן, למי ששירת, מי שהשתחרר עם רובעי 07 או משרת במילואים בדרגת רס"ר. הבנתי, יש איזו שאלה שאתה היית רוצה להפנות לרז כאן?
משהו שאתה היית רוצה לשאול או להגיב אליו? כן, איך למעשה אתה מציע שאזרחים יתמגנו ממחבלים או מפורצים רגילים? נהדר, אז עם השאלה הזו אני משאיר אתכם כמה דקות לבד לדבר ביניכם. אתם בבית, כנסו לאתר, כנסו לאפליקציה, תצביעו, תשפיעו ותכתבו מה דעתכם נכון. אתם חושבים שצריך לאפשר פה לאזרחים לשאת נשק ללא רישיון או שלא? לכם יש נשק? אין לכם נשק? תגידו לנו. אז חברים, כמה דקות, ניתן לכם באמת את הזמן שלכם, בבקשה. קודם כל, לשאלתך, כיום אזרחים יכולים לשאת נשק, בייחוד באזורים מסוכנים, שזה מעבר לקו הירוק, ששם לצערנו יש הרבה פיגועי טרור, כיום אזרח יכול לשאת שם נשק. השאלה שלי זה למה להגביר את זה? שאלת מי צריך לשמור על תחושת הביטחון, מי צריך להעניק לנו ביטחון? כוחות הביטחון. מה שמדהים אותי שהסוגיה הזאת עולה תמיד, שזה כאילו זה נעשה בחלל ריק. הרי יש את מה שאתה מטיף לו, זה קורה כיום בעולם וזה קורה בארצות הברית. זה עושה שם, זה קורה שם בצורה טובה? לשם אנחנו רוצים להגיע? בוא אני אשאל אותך שאלה אחרת. נשמח אם תענה לשאלה הזאת. אם המצב בארצות הברית הוא אופטימלי בעיניך. אם אתה רואה את החדשות שמגיעות אלינו... בפינלנד החוקי נשק הרבה יותר מקלים מבארצות הברית, ושם אנחנו רואים מצב שונה לגמרי. ככה שכמות הרצח בארצות הברית זה עניין תרבותי נטו. כמו שפעם היה אירוע ירי המוני, פעם בכמה עשרות שנים, והיום זה עניין יומיומי. מעבר זה, אנשים שמחליטים לבצע טבח, יכולים לבצע את זה גם בלי נשק חם. יכולים להרכיב מטען על חומר נפץ שמבוסס על... שוב, אני חוזר לשאלה שלי, האם אנחנו צריכים להקל עליהם? האם אנחנו צריכים להקל עליהם? להציף את... בעצם אתה אומר כל מי שמשתחרר מצהל שיהיה לו נשק. זה אומר להציף את המדינה בנשקים. רגע. קודם כל... לשם אנחנו רוצים להגיע? קודם כל. כל אירועי הירי בארצות הברית, שהסתיימו בהרבה הרוגים, התרחשו באזורים שאסור היה להכניס עליהם נשק. לא מזמן התרחש אירוע ירי בבניין פדרלי בטקסס, ברגע שהבחור שלף את הנשק, הרבה אזרחים חמושים מסביב שלפו גם נשקים ונטרלו אותו לפני שהיה אפילו נפגע אחד. כמה מקרים אחרים כאלה יש? באזורים שבהם לאזרחים אסור לשאת נשק. ומי מבצע את הטבח? מי שיש לו נשק. כן, יפה. אז אתה בעצם לוקח את הנשק מאזרחי... לא יותר פשוט להוציא מהמשוואה הזאת את הנשק? כן, אבל אתה לא מצליח להוציא. עבריינים ישיגו נשק. עובדה, בארץ קשה להשיג נשק. אז בוא נעדק את הגבולות. היום אתה צודק, משיגים נשק מירדן, ממצרים. בוא נעדק את הגבולות. בוא נגרום לכוחות הביטחון לעשות את העבודה שלהם. בוא לא ניצור בעיה אחרת בשביל לפתור בעיה כזאת. לאלתר נשק זה באמת לא כזה מסובך. כשהייתי בצבא תפסנו לא מעט נשקים מאולתרים בגדה המערבית. מעולה, זה מה שצריך לעשות. יפה, ומי שרוצה נשק בסופו של דבר ישיג. היום יש לא להעביר את הבעיה לאזרחים. יש לך יוטיוב, יש לך גוגל. למה לא? אני רוצה להיות אחראי על הגורל שלי. זה שיש שוטר מיומן וחמוש שיכול לבוא לעזור לי. מה התפקידה של המשטרה? במרחק של 5 דקות ממני לא עוזר לי כשהרוצח נמצא צמוד אליי. אז כן, תפקידה של המשטרה הוא להגן עליי, והיא לא מבצעת אותו באופן מושלם. ובדיוק במקום זה שהיא לא מבצעת אותו באופן מושלם, אני רוצה את האפשרות להגן על עצמי. עכשיו, מעבר לזה, הבת שלי היא ילדה. גברים פיזית יותר חזקים מנשים. הדרך היחידה של הבת שלי להגן על עצמה זה עם אקדח. שוב, אני לא מקבל ממך תשובה. הרי בכל מה שהצגת פה, בתוך המשוואה יש נשק. כן. אוקיי? למה לנו לעלות, בעצם להגדיל את ה-X הזה? למה? מה זאת? כי תמיד יהיה נשק. אם זה לא יהיה אקדח, זה יהיה סכין, וגם עם סכינים אנשים נרצחים. פחות. לא פחות. פחות? לא פחות. פחות כשיש נשקים. אבל עוד פעם, בארץ קשה להשיג נשק, והיו לא מעט פיגועי דקירה. דמיין שכל הסכסוכים וכל הדקירות שאנחנו שומעים, כל מיני חבר'ה חמומי מוח בארץ, בפעם הבאה לא ישלף סכין, תישלף אקדח. בסופו של דבר זה יגיע לזה. אתה הרי ההצעה שאתה מציע היא כל כך אקסטרימית, היא כל כך לוקחת את זה לקצה, שכל מי שישתחרר מצהל יהיה לו נשק. זה פשוט יהיה מטורף. רוב האוכלוסייה הצעירה בעצם בישראל, אוכלוסייה צעירה, כן? יהיה לה נשק. אין לי ספק שזה יגרום לאסונות, אין לי שום ספק. כן, אבל מי ששולף סכינים בדרך כלל זה חבר'ה שאו שהצבא החליט לא לגייס, או שנפלטו מצהל. לאו דווקא, תהיה מופתע. חבר'ה עם עבר פלילי, זה א', ב'. לאו דווקא. בדיוק כמו שאנשים היום לא לוקחים את הרכב שלהם ודורסים מישהו שיצבן אותם, ככה הם גם לא ישלפו אקדח. כי המחשבה עם דקירה שזה יחב למישהו, אבל זה לא יהרוג. לעומת זאת, ירי מנשק יש לו השלכות הרבה יותר כבדות. אני לא בטוח שמישהו שמנסה לדקור מישהו אומר אני רק אפגע בו ולא ארצח אותו. קשה לי, אני לא...
לא מסכים עם זה. יש אין ספור עדויות על חבר'ה שרצחו בעזרת סכין, שאמרו, לא חשבתי שאני ארצח, אני מצטער. אז פעם הבאה הם יראו למישהו, הם ינסו לראות למישהו בלב ובטעות... לא, לא, כי אז הם ידעו מראש שהם יהרגו. לא, סליחה, הם ינסו לראות למישהו במקום שלא יהרוג אותו, והם כן יהרגו אותו. זה פשוט להעלות את המסוכנות של... גם דוקרים בדרך כלל, לפחות עבריינים, מקבלים משהו כמו שנה בכלא. על ירי מקבלים הרבה יותר, יש לזה הרבה יותר השלכות, ולכן אנשים הרבה יותר מודעים לזה. בוא נחזור לארצות הברית, זה מונע מאנשים לראות... אנחנו לא בארצות הברית. אנחנו בישראל. בארצות הברית גם יש לך עונש מוות. זה מונע מאנשים להשתמש בנשק ולראות? אבל אנחנו לא בארצות הברית, אנחנו בישראל. ובמקרה הזה טוב שכך. והדיון שלנו לגבי ישראל. והאם לאפשר לאזרחים נורמטיביים, בלי עבר פלילי, ששרתו שירות מלא בצבא והשתחררו בכבוד להגן על עצמם, עד שתגיע המשטרה. מה הבעיה שלך עם הקריטריונים כיום? הרי היום, כמו שאמרתי, אם אתה משוחרר מיחידה שהיא מיוחדת, או שאתה בדרגת צהל, אתה יכול לשאת נשק. או שאם אתה נמצא ביישוב שהוא מסוכן מעבר לקו הירוק, אתה גם יכול לשאת נשק. מעבר לזה שאתה יכול גם להוציא רישיון. למשל, זה לא תופס... למה לקחת את זה ולהקצין את זה? הקריטריונים של היום לא תופסים לגבי נשים. לנשים אין שום סיכוי להגן עצמם פיזית מגברים, זו עובדה. ונשק כן נותן להם את היכולת הזאת. חברים, חברים, לפני שאתם ממשיכים, אני ראיתי את הדיון שלכם, צפיתי, שמעתי, מקווה שאתם בבית גם ממשיכים להצביע, להשפיע וגם לכתוב לנו את התגובות, אז אני אפנה כמה שאלות אחרונות לכל אחד מכם, ואז ניתן לכם גם לסכם. רז, אתה ראית לאחרונה את כל מה שמתחולל בנגב, שרואים את כל הפשיעה במגזר הבדואי, גנבות נשק, איומים על חיילים, אתה דיברת קצת על מעבר לקו הירוק, אולי באמת נניח לא לכל האזרחים במדינה, אבל אולי באזורי סיכון מסוימים, שהם לאו דווקא אולי גם הקו הירוק, צריך באמת לאפשר לאזרחים לשאת נשק. לגמרי, לגמרי. באזורי סיכון שאתה... כן, אבל אני לא קורא לקחת את זה לאקסטרים. אני לא קורא לכל מי שמשוחרר שם... מה זאת אומרת אקסטרים? האקסטרים זו הצעה הזאת, שכל מי שישוחרר יקבל נשק. בעיניי זה אקסטרים, זה יציף את מדינת יחידות, ישראל בנשק. למה אנחנו צריכים את זה? זה לא מתאים לתרבות פה, אין צורך לעשות את זה, אנחנו לא פינלנד לצערי. אם אתה תוסיף נשק לחברה הישראלית, אתה תביא לעוד מקרי רצח. הבנתי, הבנתי, נקודה שלך ברורה רז. תודה, אני מיד אשוב אליך על מנת שתוכל לסכם. דניאל, שכנע אותך פה רז? לא, כי הוא טוען שאני רוצה לקחת את זה לאקסטרים, ולאקסטרים היה לתת נשק לכל אזרח בלי עבר פלילי. אני רוצה לבוגרי כוחות הביטחון. אתה תרגיש בטוח אם תדע ש... כל בוגר צהל יכול לשאת עליו נשק ללא רישיון, זה משהו שיגביר את הבטיחות. חד משמעית, כן. לסוגיה נשית, אתה מכיר נשים שהיו, חושבות שאין מספיק אפשרות לנשים לשאת נשק, זה משהו שהן היו רוצות, חושבות עליו, לא שומעים על זה בדרך כלל. יש, זה קבוצה קטנה יחסית, אבל יש. אם אני יודע שלהרבה אזרחים יש נשק, אני ארגיש יותר בטוח, כי אני יודע שבמקרה ומחבל יחליט לבצע פיגוע, יהיה מי שישלוף נשק ויירה בו. הבנתי אותך, בסדר ארתור, מיד נשוב אליך. אנחנו מגיעים למקצה האחרון, לכם בבית יש דקה אחרונה להצביע, להשפיע ולהגיד מי שכנע אתכם יותר. רז, אני נותן לך את זכות הדיבור ראשונה. 30 שניות אחרונות בהחלט לנסות לשכנע את הצופים בבית, בבקשה. הובס הגדיר מדינה ריבונית בעצם יכולתה להחזיק במונופול על אמצעי האלימות. משמע, החזקה של אזרחים בנשק היא כפירה בריבונות של המדינה אליה הם משתייכים. לצערי החברה הישראלית הפכה לאלימה בשנים האחרונות. אנחנו שומעים על סכינים שנשלפות בעת סכסוכים על חנייה. דמיינו לכם שבסכסוך החנייה הבא ישלף אקדח. רוצים להגביר את תחושת הביטחון? כנסו לכפרים ערבים, תחרימו משם את כל כלי הנשק הבלתי חוקיים. זה נכון שגם במצב הקיים אדם מרצון לרצוח יכול להשיג נשק. אבל האם אנחנו רוצים להקל... תודה רז, תודה. ארתור, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט לצופים בבית, בבקשה. השורה התחתונה היא כזאת, גם אם יש שוטר, חמוש, מאומן, שרוצה לעזור לך במרחק של אפילו 3 דקות ממך, אבל מישהו שרוצה לפגוע בך וחמוש בצורה לא חוקית צמוד אליך, השוטר לא יעזור לך. וכאן נכנס נשק אזרחי. הבנתי אותך ארתור, תודה לך ותודה לך שוב רז. אנחנו סיימנו את האימות השני שלנו להיום, אבל לא סיימנו, מיד אחרי הפסקה קצרצרה נחזור אליכם עם סוגיה של מאגרים ביומטריים, ונדון... האם הדבר הזה משפיע על הזכות שלנו להפגין, על לחימה בטרור וכו'. אבל עד אז, הפסקה קצרצרה, יישארו איתנו. חזרתם אלינו תוכנית האימות כאן בגן הוורדים בירושלים, ואנחנו עם האימות השלישי והאחרון להיום. נושא ששב ועולה מדי פעם, מאגר ביומטרי, כאמור יש לנו במדינת ישראל מאגר ביומטרי עם נתונים על אזרחים, והבאנו שני אורחים שינסו להביע את דעתם ולהעיר את עינינו לגבי הסוגיה הזו. אתם כמובן מוזמנים כבר עכשיו להיכנס לאתר ולאפליקציה ולהביע את עמדתכם בנושא.
שלום לך דן. שלום וברכה. בוא תספר טיפה על עצמך לצופים בבית. דן בוכניק, גר ברמת גן, אב לחמישה. אני ראש המחלקה למדעי המחשב והנדסה במרכז אקדמי לב. מכיר את התחום? קצת? מכיר. הבנתי אותך, אוקיי, מיד אנחנו נשוב אליך, אני אתן לך להתחיל. עודד, מה נשמע? מצוין, תודה. בסדר גמור, בוא תספר טיפה גם על עצמך לצופים. מעולה, אז קוראים לי עודד אבסקר, 37, הרצליה, עוסק בתחום כבר 15 שנה, החל ממשרד ראש הממשלה ומגוון חברות הייטק. היום אני CTO בחברת, בכללת קרנליוס. שני אנשי מחשבים. כן, ככה אומרים. מכירים טיפה את התחום של אבטחת מידע, אולי לגבי מאגרים ביומטריים, טיפה מתקשר. אז חברים, לכל אחד מכם יהיו 90 שניות ראשונות להביע את עמדתו לצופים בבית. דן, אנחנו נתחיל איתך. 90 שניות להביע את עמדתך בנושא, בבקשה. המאגר הביומטרי זו סוגיה שכבר הרבה שנים נמצאת על שולחן הדיונים והוויכוחים בישראל. החוק עלה, נדמה לי, ב-2008, פעם ראשונה, ונחקק רק אחרי 10 שנים ב-2018. זה חוק שיצר המון המון קבוצות מחאה נגד החוק. אני חושב שגם היו בגצים בנושא, אבל בסופו של דבר החוק נחקק, וטוב שכך לדעתי. חוק מאגר הביומטרי בא לתת מענה להרבה סוגיות של אבטחת מידע, שפתרונות אחרים, גם אם הם טובים, הם לא נותנים זיהוי אולטימטיבי לזהות של אדם, וניתן להראות מקרים גדולים מאוד שבינתן מאגר הביומטרי, אסונות גדולים היו נפטרים והיינו מונעים אותם ומוצאים את המפגע או את המחבל מבעוד מועד. אני לא מתעלם מהסוגיה של אבטחת מידע בפרטיות, אבל אם ניתן פתרונות מקצועיים, טכנולוגיים ראויים, אז אני חושב שהסוגיה הזאת יכולה להיות לטובה. תודה לך דן, אז אתה מעלה גם סוגיה מאוד מעניינת, אני רוצה לשוב אליה של לחימה בטרור גם, אז כאמור מיד נשוב אליך. עודד, אותו הדבר, 90 שניות ראשונות לצופים בבית, בבקשה. תודה שי. אז המאגר הביומטרי אמנם חי, קיים ובועט, אני מקווה שבמהלך הרבע שעה שנותרה לנו אנחנו נוכל לעלות פה גם סוגיות של דברים שהם קצת פחות טובים שעולים מהמאגר הביומטרי, כל מיני דברים שהם סיכונים. שוב, כמובן, כמו כל דבר בחיים, אין אפס ואחד, אין שחור ולבן. המאגר הביומטרי יבוא לפתור המון המון דברים. מצד שני, גם יעלה סוגיות אחרות שאני מקווה שנתייחס אליהם פה. אני כמובן אייצג את הצד של נגד הפעם, וזהו. הבאתי אותך, אז מיד נמשיך עם זה עודד. בוא נשאל את עמדתך, וכמובן את העמדה שאתה מציג. מאגר ביומטרי, מה בעצם התורפות, החולשות, הסיכונים בסוגיה הזו? אז אני רוצה לחלק את הדיון לכמה וכמה נושאים. הנושא הראשון, ובוא נתייחס למאגר באותו מאגר, זאת אומרת, המאגר באותו מאגר, זאת אומרת שהוא, כלומר, המאגר הזה מאוחסן היכן, איפשהו בארץ או בחול, איפה שיחליטו, ובסופו של דבר יש להמון המון אנשים גישה למאגר הזה. מאוחסן, אתה מדבר פיזית? זאת אומרת, בסופו של דבר, אם אנחנו מדברים על נתונים, הנתונים האלה כנראה מאוחסנים על איזושהי מדיה מגנטית כלשהי, והמדיה המגנטית הזאת היא מאוחסנת במקום פיזי, היכן שהוא או בעולם או בארץ. כמובן חשוב להעביר את זה גם לצופים בבית, לא כולנו נכון, שמחשבים. חד משמעית. אז על המידע הזה כמובן שצריך להגן, כמובן בפן הפיזי, אבל לא ניכנס לפן הפיזי, ניכנס יותר לפן, בוא נגיד, הדיגיטלי, הסייבר. וכמובן שאנחנו מדברים פה על המון המון אנשים שתהיה להם גישה למידע הזה, בין אם להפתח אותו, בין אם לגשת עליו ולתשאל אותו, וכפי שקראו מקרים בעבר כמו אגרון, הצילומים ממשרד התחבורה שדלפו ב-2015, אם אני לא טועה, אני מאוד מאוד חושש שהמצב יהיה זוהה גם במאגר הביומטרי. וזה איזושהי סוגיה שאנחנו נצטרך להתייחס אליה. הבנתי, עודד. דן, איך אתה עונה לטיעונים האלה, לסכנות, לאיומים? הטיעונים הם נכונים. אין ספק שהסיפור של האגרון ב-2011 ומשרד התחבורה שהזכרת ב-2015 הן דוגמאות לא טובות. אבל השאלה היא פה, איך שומרים עליהם? במי שומר עליהם, ומה הדרכים להמעם את הנתונים. כלומר, ישנם הרבה שיטות שאפשר לפרק את המאגר הזה למספר קבצים, למספר מאגרים נקרא לזה, בלשון פשוטה, באופן שרק בינתן כל המאגרים ביחד אפשר לפענח על מי מדובר. ישנם עוד פתרונות נוספים, אבל בצורה פשוטה, כל נושא של פיצוח המאגר, נכון? לכן 10 שנים ישבו ודנו בזה. אם זה היה פשוט, אז החוק היה עולה ומיד היה נחקק. יחד עם זאת, היתרונות
והמשמעות והחשיבות של המאגר הזה, לעניות דעתי, עולות על החסרונות. הבנתי אותך. בוא ננסה טיפה יותר להיכנס לפרטים של אותם יתרונות. דיברת קצת על הסוגיה של, של הבטחה, אולי מה שנקרא זיהוי מחבלים. אתה רוצה אולי לנסות לפרט? נתחיל בזה, אם אתה מבקש. תראה, בדצמבר, אני חושב 2016, מחבל נהג מסעית בברלין, נכנס והרג 12 אנשים, אני חושב, וכ-50 פצועים. זה היה, איך קראו לו, אימר, משהו, אימר מתוניסיה, שהוא היגר, עבר לאיטליה, מאיטליה עבר לגרמניה, מגרמניה עבר לעוד מדינה, ומתברר ש... אני אעשה את סיפור קצר, לאחר שהרגו אותו, התברר שיש, היו טביעות אצבעות של אותו מחבל שפל, ואם היו יודעים על כך לפני כן, היו עוצרים אותו. הדבר המעניין, שלמודיעין הגרמני הגיעו נתונים שאחד בשם אניס אמור... אבל לא היו להם האמצעים הביומטריים ש... זה לא הופיע במאגר מרוכז שהיה יכול לאתר את האיש. זו דוגמה אחת, יש לנו עוד הרבה דוגמאות, אבל זו דוגמה שעולה לי לראש בקטע החבלני המפגי. עכשיו... ולאזרח הפשוט, נניח לאזרח הפשוט שלא, כמובן לא עוסק בטרור, הוא צריך לחשוש טביעות אצבע שלו ודברים דומים נמצאים במאגרים ממשלתיים? תראה, כל נושא הפרטיות, אדם פרטי רוצה לשמור על פרטיותו, זה נורמלי, זה דבר בסיסי שכל אדם שרוצה את זה. אבל יחד עם זאת, אני רוצה לומר משפט הפוך דווקא, שישנם רבים מאוד שמוסרים פרטים באינטרנט, כלומר, כל מי שמוריד אפליקציה, הוא ברגע זה הוא מסר את הנתונים שלו בצורה פשוטה לכל מי שמפעיל את האפליקציה. יש שם סדרה ארוכה של הוראות, ואחת מההוראות, ברגע זה, ברגע שאתה נכנס לאפליקציה, אתה מקבל את ה... אתה מאפשר לנו אפשרות להיכנס ולגלות את המידע שלך, להפעיל מצלמה וכו' וכו'. מעבר לכך, אנשים מוסרים מידע בגלל עניינים שנוח להם. כלומר, אם אני נכנס לאתר מסוים ואני יודע שברגע שנכניס נתונים שלי, אז מחר כשיראו את הפרופיל שלי וידעו שאני חובב מצלמות למשל, אז כשיהיה מבצע של מצלמות הם יספרו לי, אז אני מרוויח מזה כי אני מודע למבצעים שהייתי מאוד שמח. הבנתי אותך דן, מיד נחזיר לך okay. את רשות הדיבור. עודד, אתה פוחד כשאתה יודע שלממשלה יש מאגר של נתונים ביומטריים עלינו האזרחים? אז כן, אז אני רוצה דווקא לדבר על הסיכון לנו, לאנשים הפשוטים, האנשים הרגילים, שכביכול אין להם מה להסתיר. ואני רוצה דווקא לקחת דוגמה שהיא די עכשווית. זאת אומרת, אנחנו בתקופת הקורונה ויש המון המון הפגנות, ואני רוצה שנעשה איזשהו סקר וירטואלי. זאת אומרת, בוא אני אשאל אותך, שי. אתה עכשיו עומד להשתתף בהפגנה. אז אתה מסכים להשתתף בהפגנה לצורך העניין. זה אגב מאוד אקטואלי, כל השיח הזה על ההפגנות, כן. השאלה, אם היית צריך להציג תעודת זהות לשוטר שרושם את הפרטים שלך בכניסה להפגנה, האם עדיין היית עושה את זה? אני יכול לומר שאני באמת חושב שהדבר היה מאוד בעייתי מבחינתי וגם מבחינת הרבה מאוד אנשים. מעולה. אחרי. אז איך הדבר הזה מתקשר למאגר הביומטרי? במאגר הביומטרי, במקביל לטביעות האצבעות, נשמרות גם תווי הפנים שלך. מה שאומר שמה שהממשלה, ברגע שיש לה כזה מאגר, יכולה לקחת את צילומי הרחוב מההפגנה. ולעשות שימוש פוליטי, אתה אומר, למשל, זאת אומרת, לראות מי... אני כרגע לא רוצה דווקא להיכנס לשימוש פוליטי, אלא דווקא להגיד מי הם היו האנשים במדינה שהם משתתפי ההפגנה. האם זה מידע שאנחנו רוצים שלממשלה תחזיק? אני לא יודע. אבל זו שאלה ששווה להתעכב עליה ולשאול, האם קיום המאגר הביומטרי הזה בעצם מאפשר לתת לממשלה כוח שלא בטוח שזה מה שתכננו מלכתחילה. הבנתי, אז מיד אני אתן לכם את הזמן לדבר לבד בלי הפרעה שלי. אתם בבית, מה אתם אומרים? העלו פה סוגיה גם של לחימה בטרור, גם הפגנות. אז כן מאגר ביומטרי או לא? הצביעו, תשפיעו וכמובן תכתבו לנו בתגובות. אז אני אתן לכם עכשיו את הבמה קצת רבותיי, בבקשה. תודה. עודד, אתה הזכרת את נושא ההפגנות עם המצלמות. אתה יודע שכמעט כל הרשויות בישראל מצולמות. יש היום אתה הולך, אתה יודע שגוגל שומר עליך מעקב, מה אכלת ומה שתית, ואיפה טיילת ואיפה היית. כלומר, היום אנחנו למעשה אנשים מעוקבים בקוף, כן? ואולי זה יגרום לנו להיות מקף, אבל אנחנו מעוקבים, וזה לא דבר שזה... כלומר, זה ידוע לכולנו, ואנחנו למרות זאת משתמשים בוויז, משתמשים בגוגל, משתמשים בהרבה דברים, אנחנו וחיים עם זה.
עכשיו, נכון שזה לא נעים, ואתה אומר שהממשלה תשתמש בזה לצרכים מסוימים. אני מקווה שהממשלה, יש לה דברים אחרים לעשות, מאשר לעקוב אחרי עודד עודן, אם הייתי בהפגנה, ואסמך זה מה דעותיי הפוליטיות או החברתיות וכן הלאה. אני חושב שהבעיה הזאת קיימת, אני לא מכחיש אותה, אבל אני חושב שהיתרונות, ברגע שיש לי זיהוי אולטימטיבי, באמצעית האלקטרונים, מי אני ומי אדם מסוים, אני יכול לאתר, לאתר את האדם המסוים, וכולנו הרי נמצאים ב... יש לנו עשרות סיסמאות, שברגע שאפשר לגנוב אותם, יש היום מושג של הנסה חברתית, שמתחזים... שמתחזים בתור אדם אחר, וזו בעיה אחרת. איך אני יכול להוכיח שזה לא אני? רק בזיהוי ביומטרי. אז אני רוצה להתייחס לכמה דברים שאמרת ברשותך. אז לגבי הנקודה הראשונה, זאת אומרת שהזכרת, שבסופו של דבר, אם יש לי איזשהו נתון ביומטרי לאיזשהו בן אדם, אז אני יכול לזהות אותו חד חד ערכית, אתה חד משמעית צודק, ועל זה אין ויכוח. הנקודה היא, ומה שאני רוצה להעלות לגבי הנתונים האחרים שנאספים עלינו כל יום, בגלל שאנחנו משתמשים גם בטלפון סלולרי וגם ברשתות חברתיות, ההבדל הוא בין המאגר הביומטרי למאגרים האלה, שלאדם יש זכות להחליט האם הוא רוצה להירשם לרשתות החברתיות, והאם הוא רוצה להירשם לאפליקציה. ברגע שיש מאגר ביומטרי, זה אומר שאני, אזרח מדינת ישראל, מחויב על פי חוק להשתתף במאגר הביומטרי ולתת את הפרטים כדי שיהיו מוכסנים באתר. אני לא רוצה להשתמש בגוגל, אני יכול לקנות טלפון שהוא לא אנדרואיד. אני לא רוצה להשתמש בווייז, אין בעיה, אף אחד לא מכריח אותנו להשתמש בווייז. ברגע שהמדינה כפתה עלינו במרכאות או שלא במרכאות, כל אחד יבחר לעצמו את מה שנוח לו, ברגע שאני צריך להוציא תעודת זהות ביומטרית או לחדש דרכון, ניתנת לי הבחירה. בחירה, אמרת. הבחירה של 5 שנים או 10 שנים? בסדר, אוקיי, יש לך. בסדר, אז תגיע, תשמע, 5 שנים זה לא, זה לא חודשיים. אז תבוא, פעם בעשר שנים, פעמיים, לא נורא. זה בסדר, אבל זה לא חובה. בדיוק, אתה אמרת את זה. השאלה נשאלת, זאת אומרת, למה המדינה מענישה את אלה שלא מוכנה להשתתף בנושא? אולי ההפך, אולי המדינה משפה, אולי מזכה את מי שמוכן... אם אני צריך לחדש דרכון כל 5 שנים, המדינה משפה עוד? אני חושב שהמחיר של זה הוא לא גבוה. אתה יודע, ב-2015, אם אני לא טועה, היה איזה דמו, כלומר, היה איזה... הפעילו את זה באופן, מי שמגיע ורצה, 700,000 רצו. יעשו את התז חכמה. מתוך 9 מיליון. בסדר. אני אומר... לא כולם הלכו לחדש את זה. אני רוצה שנדבר על משהו אחר בשבילך. בוא ניקח את האחוזים, כמה מהם שבאו. אני רוצה שנדבר על משהו אחר. אני רוצה לתת כמה דוגמאות של... בהמשך למה שנתנו, דוגמאות של... של אגרון מישראל. אגרון זו דוגמה, אגרון זו דוגמה. מה שאני רוצה שנתייחס זה שבסופו של דבר, כל מאגר שכזה, מאגר ממוחשב, סופו להיפרץ. אם ניקח דוגמאות מהעולם, חברות כמו טוויטר, פייסבוק, גוגל, ה-NSA אפילו, בסופו של דבר, היה איזשהו מקרה שדלף מהם מידע. אז אני אומר, יש המון המון כבוד והמון המון הערכה על איך שישראל עושה הבטחת מידע, אין ספק, אנחנו אושיית הבטחת מידע בעולם, ופה נמצאות החברות הכי טובות להבטחת מידע, אבל אין 100%. כמו כל דבר בחיים, אין 100%. אין בחיים 100%. חברים, חברים, כמעט תם זמננו. אני אתן לכל אחד מכם כמה שאלות ממש קצרות לסיום, ואז ניתן לכם כמובן גם לסכם. אני רוצה לחזור אליך, דן. אנחנו שומעים כל הזמן על הנושא הזה של פייק ניוז. פייק ניוז, ואנחנו רואים שגם המדיה וכל הנושא הממוחשב מתערב בזה. אפשר לעשות הרבה מאוד פעולות במחשב שבעצם מעוותות את המציאות. אתה חושב שיכול להיות שאפשר אולי לגנוב זהות גם, שזה שלב אפילו יותר מתקדם עם מאגר ביומטרי כזה או אחר? כל הסיבה של המאגר הביומטרי, שזה לשנות זיהוי, קרינה של העין, טביעת אצבעות, זה דבר שהוא ייחודי. הבנתי, זאת אומרת מאוד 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 קשה. זו הסיבה העיקרית, זו הסיבה העיקרית של המאגר הביומטרי. הסיבה העיקרית של המאגר הביומטרי זה שיהיה זיהוי ברור, שזה אתה ולא אני. סיסמה שלך, אני יכול לגנוב. את הקרנית, אני מקווה שיש לה לגנוב. הבנתי אותך, דן, תודה. עודד, גם שאלה לסיום. אנחנו נמצאים בעולם מתפתח, מתקדם. אני בטוח שאנחנו לא המדינה הראשונה בעולם, אם כי קצת קטונתי בנתונים. אני בטוח שאנחנו לא המדינה הראשונה שאנחנו עם מאגר ביומטרי. אולי זה הליך בלתי נמנע וכדאי לאמץ אותו אל חקנו. אז אני אתן דוגמה. לדוגמה שאתה נכנס לארצות הברית, מה שאתה צריך לעשות זה להצטלם ולשים שתי טביעות אצבעות שלך. אתה עושה את זה בגלל שאתה לא אזרח ארצות הברית, והמדינה באופן היותך תייר רוצה לעקוב אחריך, ועל זה אפשר להתווכח האם לגיטימי או לא לגיטימי. האם ארצות הברית עושה את זה עבור האזרחים שלה?
חד משמעית לא. זאת אומרת, איזשהו, אתה נותן פה דוגמה של מצב ביניים, שנותנים רק לתושבים זרים, אזרחים זרים, לתת אמצעים ביומטריים, ולאזרחי המדינה לא נוגעים בהם. כלומר, כשאני מגיע למדינה זרה, אני אוטומטית מצפה שהפרטיות שלי פחות תישמר, בגלל שאני לא אזרח המדינה. מצד שני, כשאני אזרח המדינה, והמדינה מכריחה אותי להשתתף בכזה מאגר, אני חושב שיש לנו איזושהי בעיה קלה ששווה דיון. הבנתי אותך, אז עם האמירה הזו אני אתן לכל אחד מכם לסכם את עצמו, אתם בבית, יש לכם דקה אחרונה להצביע, להשפיע וגם לכתוב בתגובות מה דעתכם בנושא, אל תשאירו אותנו במתח. עודד, בוא נחזור אליך עוד הפעם, בהמשך ישיר 30 שניות אחרונות בהחלט, לסכם את עצמך לצופים. מעולה, תודה רבה. אז כמו שאמרתי מקודם, המאגר הביומטרי זה לא דבר רע. אוקיי? זה לא בהכרח דבר רע, אין אפס ואחד. מה שאני רוצה שכל אחד ואחת ממכם, ברגע שהם אמורים להירשם למאגר הביומטרי, תעלו לעצמכם אחת משתי שאלות. אחד, האם אני מוכן שהממשלה תוכל לדעת בכל רגע נתון איפה אני נמצא בכל מקום בעולם? דבר שני, לא אם המאגר ידלוף, אלא ברגע שהמאגר ידלוף, האם מישהו יוכל לקחת את טביעות האצבעות שלכם ולהשתיל אותם לדוגמה? תודה רבה לך, עודד, תם זמנך, אנחנו מודים לך. דן, אותו הדבר בדיוק, 30 שניות אחרונות בהחלט לפנות לצופים בבית, בבקשה. אז כמו שאמר ידידי עודד, המאגר הביומטרי זה דבר חיובי, יש לו סכנות. איך אנחנו שומרים עליו, איך אנחנו דואגים שהוא לא ידלוף. ישנם, כמו שאמרתי בתחילת דברי, ישנם דרכים לפרק את הנתונים לכמה מאגרים, ורק צירוף של כל המאגרים ביחד יהיה אפשרות ללדות את הנתונים האלו. יחד עם זאת, אני חושב שהיום בימינו יש פתרונות מאוד טובים של... זהו, נגמר זמנך, אנחנו מודים לך דן, אני יודע שזה היה מאוד קצר. אז אנחנו מודים עוד פעם לשניכם, ואנחנו סיימנו את העימות השלישי והאחרון שלנו כאן, גן הורדים, ירושלים. אנחנו מזמינים אתכם להמשיך, לכתוב. יודעים מה? תכתבו לנו איזה סוגיות אתם רוצים לשמוע. אנחנו תמיד פתוחים להצעות. ואנחנו נפגש אתכם בתוכנית הבאה, ועד אז להתראות.